אז לפני שאני מנסה לנצח אותך, איך זה להיות גיימרית בעולם כל כך גמרי? כזה, אני חושבת שיש איזה צדדים יפים בעיקר. חברים, זאת הכי מוכרת בישראל, ואני זוכה להם לשחק איתה ולנצח אותה חד משמעית. בואי נראה לגבי זה. ותגידי, מי האיידול שלך? סטרימרית ויוטיוברית בשם פוקימי, והיא הבחורה הראשונה שבאמת חשפה את עצמה באינטרנט והתחילה לשחק. טוב, בואי נפתח את המשחק. יאללה. יאללה. כמה נקודות יש לך? לא להציץ. תראי בסוף. תקשיבי, אני גיליתי את הסוד האמיתי לאיך מנצחים פה. תראי איזה קפיצה. ממי, אתה ראית יותר מדי דברים. את צריכה גם למלא פה את הבושם, וזה נותן לך הכי הרבה נקודות. לא פייר, עוד אחד. ראונד 2, אצלי ביוטיוב ככה, תפציצי, אני בטוחה. סגור, לנקום עליכם.